גיא לרבן, איזה כיף שאת פה, לחיים. לחיים. אני מאוד מאוד שמח שבאת מירושלים הנהדרת, האהובה, בדיוק סיפרתי לך בדרך שגם אני נולדתי בירושלים, לתל אביב, ואז לראשון, לשוחח קצת על ספרות. אני מאוד מאוד שמח שאת כאן. מה שלומך? שלומי, כמו הרבה אנשים אחרים, היום עכשיו דורש לא מעט מאמץ, או סוג של נכון. שליטה עצמית, או שליטה מנטלית, שאולי לא נדרשה פחות קודם. שליטה מנטלית, נראה לי שניחנת בה. נראה לי שזה משהו טבעי עבורך, כלומר, להסתכל באיזושהי נינוחות, קצת על המציאות, קצת על הדברים. אני לא יודעת אם נינוחות זאת המילה, אבל אני חושבת שכמו כולם, יש עכשיו צורך באמת לעבוד כדי להשיג מידה של ניקיון דעת, או מידה של ריכוז, או כדי לבסט מצבי רוח, או לא להיכנס לסחרור של כעס או חרדה, או לא לשפוך מצבי רוח על הסביבה, הרבה דברים שהם אתגר לרבים מאוד בימים האלה. ואת מצליחה לכתוב בשגרה? בסך הכל כן. יש לי בעוד כמה חודשים יצא ספר חדש. וואו, לא ידעתי. כן, נובלה קצרה וסיפור קצר, ספר קטן. זה יקרא כנראה שאלת הקואלות. זה שני סיפורים שהם... יש לנו פה סקופ, אפילו לא ידעתי, לא הייתי מוכן לזה. זה שני סיפורים, אחד מהם הוא מתרחש בעולם שהוא לכאורה אוטופי, אבל יש בו מימדים מחרידים בתוך האוטופיה. הסיפור השני הוא בתוך עולם שהוא קטסטרופלי, אבל יש בו איזשהו מימד של חסד גדול בתוך הקטסטרופה. אני זוכר שהיו לנו לא מעט שיחות על מדע בדיוני, פנטזיה וכן הלאה, כאילו איך אנחנו תופסים את זה. אנחנו נגיע גם לזה, נשאל אותך גם על זה. כי יש פה, היו בהתארחו אצלנו כבר לא מעט, וחלקם, כמו גיא לרבן, כתבו גם לא מעט ספרים. אז אנחנו ננסה לעבור על כמה שנצליח, אבל בעיקר נבין את תפיסת העולם הספרותית שלך, נעבור על מסע חייך, ככה נכיר את האדם שמעבר, גם לדור הצעיר יותר, שמאזין, צופה, שומע. אז אני אתחיל בשאלה הבסיסית שאני תמיד שואל, איפה גדלת? איפה נולדת? איפה גדלת? נולדתי בתל אביב, הייתי ילדונת כשטסנו לפריז לכמה שנים, חזרתי לארץ בגיל 5 עם עברית במבטא צרפתי כבד ובלי צרפתית, או כנראה בלי צרפתית, כי הלכתי שנה לגן צרפתי, אחר כך העבירו אותי לבית הספר הישראלי שם, אמא שלי שהייתה קנאית מאוד לשפה העברית, הייתה לה תפיסה שבגיל צעיר צריך לגדול על שפה אחת בלבד. ואת האחרות לומדים מאוחר יותר, כיוון שאמא שלי שלטה ב8 שפות ותרגמה מ5 בערך, אז באמת היא רכשה בגיל מבוגר יותר. אני רק אציין למי שאולי לא יודע, בטח מהקהל היותר צעיר, גיא היא ביתה של שולמית הרבן, שהיא אולי אחת הסופרות החשובות, נקרא לזה בספרות העברית, אני לא מקצין שאני אומר את זה, ואם אנחנו מדברים על גיא, אז זה בטח כבר מכניס אותך לתוך איזושהי... זהו, אז אני חושבת שהיא לא הביאה בחשבון שאולי לביתה יהיה קצת יותר קשה ללמוד שפות מאשר לה. בכל מקרה, גרנו שנים אחדות בנווה מגן, רמת השרון, שהייתה אז שכונה צהלית, זה לא מה שזה היום, ואז עברנו לירושלים, ומאז לקח לי בערך שנה להפוך להיות פטריוטית ירושלמית. ירושלים היא שדורשת זמן, לא מסתגלים מיד, היא לא קלה למי שבא מבחוץ, היא לא פותחת עצמה, לא הכל בחוץ, צריך לדעת להיכנס בשערים כדי לגלות את צפונותיה, אם להיות פיוטית לרגע.
זהו, הייתה לי תקופה קצרה בבאר שבע, עשיתי שם תואר ראשון, אהבתי מאוד את האוניברסיטה. רגע, לפני שאנחנו מגיעים כבר לאוניברסיטה, אז את, מן הסתם, בשונה מלא מעט מהאורחים שהיו פה, את גדלת בבית ספרותי, אבל אפילו הייתי אומר מעבר לספרותי. זה בית שהוא מתעסק בשפה העברית, במנעד הרחב שלה, רוחבית, אורכית, עתיד, עבר, עובד. והשאלה שלי עם גיא לילדה, היא כבר, היא מוצאת את עצמה, כבר קוראת ספרים, כבר כותבת בגיל צעיר, או שזה עדיין... אני, קודם כל, בקריאה מיום שלמדתי לקרוא, אני פשוט חייתי בתוך ספרים, ועד היום, זה דבר אחד, קו עקבי אחד לאורך כל החיים שלי. מה? את מי קראת, או מה קראת בתור ילדה? הכל, אני בגיל צעיר גם קיבלתי מאמא שלי אישור לעבור מספריית הילדים לספריית המבוגרים, והיה צריך פתק. באמת? היא נתנה לי אותו, ועם הסתייגות אחת היא ביקשה ממני לא לקרוא ספרים של קצטניק. מה שגרם לי כבר באותו שבוע ללכת ולשבת בספרייה ולקרוא בסדרה ספרים של קצטניק, דבר שאני מאוד הצטערתי עליו אחר כך, זה דבר מאוד לא נכון. זה לא דבר שצריך להתחיל לנשמה, זה גם נתן להכניס לנשמה, ודאי לא בגיל צעיר, זה נתן לי גם מושגים מאוד מעוותים על השואה ועל מה אנחנו מדברים, וההתעסקות של סדיזם ומיניות, ומאוד לא נכון לגיל הרך. אם מישהו מחפש מתכון איך לגרום לילד לקרוא משהו, זה להגיד לו, את זה אל תקרא, וזה יד לא, זה מדהים, זה רק נראה לי בבית של גיא ושל שולמית, אומרים לילדה בת נניח 7-8, את יכולה לקרוא הכל, אבל רק את זה, אל תקראי, זה שיח מטורף, זה שיח מדהים. אז זהו, אז מגיל צעיר מאוד קראתי בלי סוף. בגיל, אני יודעת, ילדות מאוחרת, גדלתי, אני מוצאת מעט מאוד שותפים לזה, אבל אנשים שגדלו, למשל, על הרומנים של סנקביץ', קבובדיס, באיזשהו בחרב, המבול, פן וולודיובסקי. אני טובה מאוד בהגייה של שמות פולניים. אני גללתי על גליל הרמפדר, מקסימום דבור העומר, את יודעת. אחד הדברים, גם ספרים שקראתי, אז אני לא קראתי פעם אחת, זאת אומרת, אני קראתי ספר שאהבתי, קראתי אותו מיד יותר מפעם, והיה העניין של ההתרגשות של להיכנס, לרבוץ עם ספר חדש, ואז הייתי גומרת לקרוא אותו, וקוראת מיד קריאה שנייה, אם אהבתי אותו. זאת אומרת, לא היה עם זה שום קושי, זה היה ברור שקוראים פעם שנייה. ספרים מגיל צעיר או מגיל הנעורים, מספרים שקראתי ודאי 6-7 פעמים, והרומנים הגדולים. זה מדהים, כי דווקא בתור מבוגר קורה לי שאני ניגש לספר שוב לקרוא אותו, אבל אז אני קורא קריאה ערה, זה כבר חזק ממני, אני כבר קורא מהלכים ולא... יש משהו בקריאה שנייה גם כשאתה פטור כבר מהמתח העלילתי, שאפשר באמת להעריך יותר את איך זה עשוי, רוב הספרים שאני אוהבת, או ספרים שחשובים לי, קראתי יותר מפעם, אבל העניין הזה של ילדות של לקרוא 5-6 פעמים אותו ספר, לזה אני כבר לא מגיעה. אחים, אחיות? יש לי אח מבוגר ממני בקצת, הוא במדעים. כן? איך את עם מדעים, דרך אגב? סתם מעניין אותי. אבל אני מעולם לא הייתי חזקה בזה, אבל אני כן בעמדה של מתעניינת. אני קוראת הרבה מדע פופולרי, ואני אסירה תודה מאוד לאנשים, למדענים שמנגישים, שמסבירים לאנשים כמוני. זאת אומרת, זה בלתי אפשרי בעיניי להסתובב בעולם היום בלי מושגי יסוד במדעים. לא, גם היום יש המון כתיבה שהיא לא ממוענת ללקוחות שבויים, מה שנקרא. סטודנטים של התחום. אלה פותחים את זה. כן, כן, יש לי הערכה עמוקה לזו, אני חושבת שזאת שליחות חשובה. אגב, יש תהליך, זה ממש לא שייך לעניין, אבל יש תהליך מאוד מוזר, שבעוד שאנשי המדעים הקשים עושים, יש בהם שעושים מאמץ גדול מאוד באמת להסביר לעולם במה הם עוסקים, אנשים שמתעסקים במדעי הרוח והחברה מפתחים לעצמם בסוג של שפה ודיבור שאיש לא יכול להבינם. ולכאורה אתה מדבר על בני אדם, על האמיתות המצויות וזה,
הם דווקא מפתחים שפה של קסטה סגורה. כן. עכשיו. לא, בדיוק דיברנו על זה, עדיף שלא ניכנס לזה עכשיו. אז רגע, אז אוקיי, אז את ילדה קוראת, וקוראת המון, וקוראת את אותו ספר מספר פעמים, שזה בכלל חוויה ייחודית, אני חושב, כי בתור ילד אתה קופץ, לפחות אני קופץ מלבא, לבא, לבא. מתי את מוצאת את עצמך גם כותבת? כלומר, מוצאת שהמילה הכתובה שלך, יש בה כבר איזשהו ביטוי. תראה, אני בתור ילדה היטבתי לכתוב, וידעתי שזאת בעיה. אני הייתי מודעת כל הזמן לאפשרות של זיוף בכתיבה. וואו. וזה היה בתקופה שילדות כתבו יומנים, היה כל האסכולה של יומני היקר. אני חושבת שהיום בפייסבוק זה מורחב מאוד. תשמעי, זה לא פשוט להיות נערה שמודעת לדבר הזה. ואני הייתי מודעת לזייפנות, ולכן לא הצלחתי אף פעם לכתוב כתיבה יומנאית שהשביעה את רצוני. זה היה מגעיל אותי, הייתי כותבת ומגעילה את עצמי ומשליחה את זה. לימים, סליחה, אם להתעלות באילן גבוה מאוד, אז מצאתי שאורוול אמר שמהסימנים המוקדמים בדיעבד שהוא נועד להיות סופר, היה חוסר היכולת שלו לכתוב כתיבה אישית. וואו. וואו, איזו אמירה זו. אני זוכרת איזה חיבור שלי שכתבתי למורה ויצאה מגדרה בהתפעלות, והוא רץ בבית ספר, ושהחוויה מבחינתי הייתה כרוכה בתיעוב עצמי, כי ידעתי שאני כותבת חיבור, זה היה משהו על שמשון העיוור, שאני כותבת חיבור שהוא יפה ושיואהבו אותו. זה מדהים, זה מדהים מכל כך הרבה היבטים. קודם כל זה מדהים בהיבט הראשון שמדובר על נערה, במקרה הטוב נערה, יכול להיות שאפילו לפני הנערות נקרא לזה, עם מודעות. פעם שנייה זה מדהים כי זה, כשאת ניגשת ליצירה כבר בגיל צעיר, האגו לא מנהל אותך. ופעם שלישית, הידיעה תוך כדי ההתרחשות, שהמלאכה היא ליד המלאכה שאת רוצה. זה מטורף בעיניי. אני חושבת שילדים צעירים, יכולת הרמייה העצמית שלהם אולי פחותה משל מבוגרים. כן, אבל נניח להבדיל, כן, נגיד שהבן שלי מרמה אותי במשהו, שהוא רוצה להשיג איזה משהו, אז הוא לא חושב פעמיים, הוא רוצה להשיג את המשהו הזה. כן, כן. אז נניח אני מדמיין את אותה נערה בבית ספר, סתם, אני אומר, נניח שהיא בבת 12, בסדר? סתם אני זורק. הייתי פחות אפילו. אפילו פחות, הייתה לי תחושה שזה אפילו פחות. עכשיו, איזה מגניב זה שהחיבור שאני כותבת על שמשון העיוור, עכשיו כולם אוהבים, ואני עכשיו הופכת להיות הילדה הכי מבריקה ופופולרית בבית ספר, ובאה גיא לילדה ואומרת, לא רק שזה לא מה שעניין אותי, הייתה לי איזושהי דחייה כלפי הישות הזאת שכותבת, מכיוון שהרגשתי שאני בכלל לא נוגעת בדבר. תראה, אולי נפטרתי בגיל צעיר מהדבר הזה הנוראי שרווח מאוד היום, זה העניין של מאוד מרגש, ריגשת אותי, ונורא קל לרגש. זאת אומרת, זה סוג של מניפולציה מאוד זולה, ואני חושבת שאולי זכיתי בדיעבד שנגעתי בילדות בחוויה של, כן, אוקיי, אני יודעת לכתוב מרגש. וזה חסר ערך. מה? אני אומר לך את זה כבר לא מעט זמן, שאני מרגיש שהחיבור בינינו, הוא יושב בדיוק על הציר המרכזי הזה, ואחד הדברים שאני תמיד בפליאה מולך, זה שאין, אני אומר את זה כאילו זו דעתי, אבל זה גם לא רק דעתי, אין עוררין על יכולות הכתיבה שלך ועל איכויות הספרותיות שלך. אבל מה שמרתק אותי זה שאת לא נגועה בחשיבות העצמית הזו, שאתה מרגיש, ודיברנו על זה כבר ארוכות, גם היום וגם לפני הרבה זמן, את ואני, זאת אומרת, אין לך את התפיסה הזאת של אני הסופרת מלאת חשיבות העצמית, שעכשיו נוגעת פה ברזי האנושות, בזה שאני מייצרת את הדבר. לא. תראה, יש בזה משהו קסום בעיניי. אף אחד לא מבינה, אף אחד לא חשוב במובן הזה. לא, רגע, אני רוצה להגיד עוד משהו בעניין המרגש, סתם דבר שאני מלמדת, דבר שאני אומרת לפעמים לתלמידים, כשמישהו אומר, אני רוצה שזה ירגש, אני אומרת להם, לרגש זה לא ערך בפני עצמו. כאילו, אתה מרגש
זאת אומרת, זה לא מטרה לרגש. בעיניי זה לא מטרה אומנותית. אבל אני רוצה... כאילו אם לרגש... תראה, אני רוצה להגיד משהו לגבי חשיבות. אני חושבת שאדם כותב צריך לאחוז בו זמנית בשתי תפיסות. זאת אומרת, בשעה שאתה כותב, זה צריך להיות כל מילה עליה יעמוד או יחרב העולם. זאת אומרת, צריכה להיות תחושת החשיבות המוחלטת של בורא עולמות. הכל חשוב. ובו זמנית צריך איכשהו לדעת שזה לא חשוב בכלל. אני כל כך מסכים איתך. מה? אני כל כך מסכים איתך. וצריך לדעת לאחוז ולהרפות, וזה לא פשוט, אבל בזמן הכתיבה, כל פסיק יש לו חשיבות מוחלטת. אני כל כך מסכים איתך, ונדמה שבשנים האחרונות, זה לא היה לדעתי בעבר, אבל בשנים האחרונות, נגיד 20-30 שנה האחרונות, אתה מרגיש שברגע נגיד כמו שחקן תיאטרון שהוא עושה רול אאוט מהתפקיד, ואז הוא יוצא לחיים אמיתיים. כאילו הוא עושה רול אאוט, הוא כבר לא השחקן על זה. אני מרגיש שלא מעט מהעולם של הסופרים, סופרות, שוערות, הם שכחו לעשות רגע רול אאוט מאותה רצינות שאת מדברת עליה, והם ניגשים למציאות, ועדיין באותה תודעת ספר, תודעת חרדת כתיבה, ויש איזשהו מין מיסוך במפגש עם המציאות. ככה אני חווה את זה. הלוואי שזה היה, כי אז באמת אולי הייתה הכרה שכל מילה היא חשובה, שכל תנועה שלי יש לה אפקט, באמת קשה לי לומר. לא, מה שאני מנסה להגיד שהחשיבות שאת הדגשת, ואני כל כך מסכים איתך, היא בגבולות הכתיבה. בגבולות הכתיבה והיצירה. מעבר לזה, אתה אדם לא חשוב, כאילו, או לפחות לא יותר חשוב מאותו אדם שמוכר לך, לא יודע, ג'ינג'ר בשוק מחנה יהודה. ודאי שלא. אבל תראה, בכתיבה גם לי יש תחושה, אני אדם מאוד רציונלי, אבל בנוגע לכתיבה יש לי איזה צד קצת מיסטי, יש לי תפיסה של האמת מבחינת הסיפור. מה האמת כאן? ושתהליך כתיבה הוא תהליך ששואף להגיע אל האמת או אל הצורה האידאית של היצירה, כביכול היא נמצאת אי שם בעולם עוד לפני שאני ניגשת לעבוד. במציאות החוץ-ספרותית, יש לי אינסוף סימני שאלה על כל דבר, וספקות שאינם פוסקים בנוגע לכל דבר. בסיפור זה אחרת, זאת אומרת, בסיפור באמת יש... הכתיבה היא סוג של מחקר ששואף להתקרב לאיזושהי הבנה של דברים ולאמת סיפורית. זה לא בדיוק אותו הדבר, אבל... וצריך להשתדל בכתיבה לא לשקר, כזה מדבר שקר תרחק, לשקר בנוגע לבני אדם, לאמיתות אנושיות, לדברים כאלה, ולהיזהר מזייפנות, או מחנופה, או מלכתוב מרגש. מה ההבדל בין אמת לאמת ספרותית, מה שהגדרת? אמרת, זה לא בדיוק אותו דבר. כי זה לא, תשמע, יש אמת במובנים של אמיתות פיזיקליות. אמת ספרותי זה משהו קצת אחר, אני חושבת. אבל לפחות תחושת אמת בספרות היא סוג של, זה לא דבר שאתה אוחז בו, אבל זה סוג של זרקור, זו תחושת כיוון. אני יכולה להגיד מה ההפך מזה. ההפך זה דברים שאתה רואה בעולם קולנוע או תסריטאות, למשל, שאנחנו מפתחים עלילה, ואז אוקיי, יש כאן 3 אפשרויות, ונעשה קבוצות מיקוד, ונראה איזו מקובלת יותר. אני חושבת שבספר שכתוב נכון או אמיתי, זה לא ייתכן, יש מסלול אחד שהוא המסלול הנכון. אגב, כשאני כותבת, קוראת לפעמים שאני
נכנסת לאיזשהו נתיב, או כותבת איזשהו משפט, אז אני אומרת לעצמי, היא שקרנית, זה לא ככה. כאילו, אני מוחקת, זה לא נכון, זה לא ככה היה. אבל איך את מזהה שזה לא ככה היה? אינטואיטיבית? אני יודעת, כן, משהו... כשישבתי פה עם אורלי, אז היא דיברה על המקום המאסס. היא אמרה, הרבה פעמים אני אומרת, אוקיי, הדמות צריכה להגיד ככה. אבל בוא אני אקח את זה למקום, לא בהכרח הפוך, אבל אני אקרא לזה מקום מאסס. כלומר, למקום שאני דווקא אולי, ולראות מה קורה. אורלי שמור לצירוף, אני מצטטת אותה תמיד בעניין הזה, שהיא מדברת באחד הספרים על סרטן האפשרויות, ריבוי האפשרויות. המקום המאסס, כן. טוב, תשמע, זה כבר נוגע אנחנו אסוציאטיביים, אבל לכל העניין של מה זה נקרא דמות ספרותית. עכשיו, מה ההבדל בין דמויות לאנשים? את יכולה להמשיך שעות, זה מדהים. כן, מה ההבדל בין דמויות לאנשים? יש משפט נורא יפה בשדים של דוסטויבסקי, יש דמות די צדדית בדי האסיר, שהוא אומר באיזשהו רגע, הוא אומר, סטברוגין חושב שאני טיפש. כעיקרון הוא צודק, אבל לפעמים בימים שני או רביעי אני קצת חכם. הזכרתי את זה. עכשיו, זה נכון לגבי רובנו, זאת אומרת, מלוויל יש לו באחד הספרים שלו, הוא מדבר על זה שבני אדם אמיתיים במציאות הם קצת כמו סנאים מעופף, שאתה מסתכל עליו ואומר, רגע, אם הוא סנאי, אז מה פתאום הוא מעופף? אם הוא מעופף, מה פתאום הוא סנאי? אנחנו סנאים מעופפים. בספרות יש איזו ציפייה שדמות תהיה הרבה יותר לכידה קוהרנטית מבני אדם במציאות. ואגב, זו תמיד שאלה מעניינת ביחס לדמויות, כמה הן מפתיעות. אני חושבת שאולי זה מה שאורלי אמרה לך, לתת האפשרות לדמות להתנהג out of character. אני לפעמים אני לפחות מזהה את זה במהלכים שאני, כאילו, שאלתי אותך איך את יודעת שזה הנתיב הנכון, או משהו כזה. אמרתי, אני יודעת. זה כמו שאתה נוגע בקומקום והוא רותח, הוא רותח. אז הרבה פעמים אני מזהה את זה כאילו, אולי זה יישמע קצת מופרך, אבל זה כמו איזו יצירת תוקף. פתאום יש לה דברים תוקף. ואתה חש, הופ, יש להם תוקף. הם לא על אוויר. יש להם תוקף. הרבה פעמים הרי כתיבה היא מלאכה שנעשית גם תוך כדי כתיבה. כן. אז אתה גם נכנס, בוודאי שיש לך כניסה לתת ההכרה של הקורא שלך, אבל יש לך גם כניסה לתת ההכרה של עצמך. כן, שעדיף לא לחשוב על זה יותר מדי, זאת אומרת, לתפיסתי לפחות. תראה שוב, אתה מכיר קצת, אני מנחה סדנאות. נורא פנומנלי. אני לא מסכימה שהמשתתפים ידברו על עצמם. אנחנו לא כאן כדי לדבר על עצמנו, אנחנו כאן כדי לדבר על הטקסט, על הדמויות שלכם, מה הקשר ביניכם לבין זה, איפה זה נוגע בחיים שלכם. זה לא פורה, זה לא מעניין. מבחינתי, אני לא מעניינת. אחת הסיבות שאני כותבת, זה כדי לא לחשוב על עצמי, כי זה לא פורה. עדיף שאני אקרא או אכתוב, ואחשוב על אנשים אחרים ועל דברים שהם מחוץ לעצמי. וכל התחום של, בעיניי, כתיבה היא ההפך מהתעסקות עצמית. וואו. אדם כותב לא אמור להתעסק בעצמו. היא סוג של הסתכלות. של התרחבות כלפי העולם. עכשיו, ברור שהכתיבה ניזונה ממה שאתה ואדם איננו יכול אלא לכתוב את מה שהוא יודע, אבל כשאני בסיום כל ספר, רק אחרי שאני גומרת, זאת אומרת, ככה אני שואלת את עצמי, אוקיי, מה הספר הזה לימד אותי? וואו. יש, שוב, אם להתעלות באילן גבוה מאוד, אני אוהבת מאוד את פלנרי אוקונור. והיא מגדירה במסות שלה על כתיבה, היא מדברת שבעיני הכתיבה היא סוג של חקירה. שזו בעצם דרך לחקור את המציאות האנושית, את השאלות הגדולות של הקיום האנושי, ובסיום כל ספר אני באיזשהו מקום שואלת את עצמי, אוקיי, מה הוא לימד אותי? כי הרי לא כתבתי מניפסט של מה שאני כבר יודעת, אלא הלכתי באיזושהי דרך, באיזשהו מסלול עלילתי, עם דמויות מסוימות, מה למדתי מהן? מה למדתי מהמסלול הזה? כן, אבל עדיין מעניינת אותי השאלה, גייל. עדיין,
כמה זמן לוקח לך לכתוב ספר? נניח, שנתיים את ההארדקור של הדברים. כן. עדיין, משהו צריך לאחוז בך, שבאופן שגרתי, את נכנסת לתוך הטקסט, יום אחרי יום, אחרי יום, אחרי יום, ואת אומרת, ככה בהיסח הדעת, את אומרת, זה ככה בחטף, את אומרת, אני בכלל לא מתעסקת בעצמי, כלומר, העצמי לא מעניין אותי. יבואו לא מעט סופרים, ויגידו, ההפך, כל דבר שאני כותב זה בבואה לעצמי. אני מאוד מקווה שאני לא כותבת בבואות לעצמי. כי מה מחזיק אותך עכשיו שנתיים, כלומר, במחקר הזה? העולם שנוצר שם, והשאלה מה קורה בו, מה יקרה בו, זה הסתכלות על עולם, ואני לא רואה, אני יכול להתחכם ולהגיד, העולם הזה הוא איזשהם בבואות שלך, אבל זה לא... אני לא רואה את זה ככה, אני לא חופרת בזיכרונותיי תוך כדי, אני לא חופרת, ממש לא. לא, אבל נניח שנושא נניח אולי בלי לשים לב, נושא שאתה כותב עליו, אז הוא משהו שמעסיק אותך, נניח כבר שנים, או משהו תראה, זה כן, אני חושבת שכמאחורי כל רומן וכל סיפור שכתבתי, עמדה שאלה טורדנית, לפחות אחת. כי תחשבי, זה צריך להחזיק אותך עכשיו שנתיים, במין כמעט בנגד לטבע שלנו, של קצת, אתה יודע, קצת החוצה לראות את העולם, ובתוך התודעה של עצמנו, ולייצר איזושהי מין סזיפיות בתוך הכתיבה. משהו צריך להחזיק אותך בתוך הדבר הזה. תראה, מה שמחזיק אותי בכתיבה זה מה שמחזיק אותי בקריאה. אני רוצה לדעת איך ייראה משפט הבא, אני רוצה לדעת מה יקרה הלאה. אני חושבת שכן, תראה, לפני שנים רבות הייתי טוראית, כלומר כתבתי טורים בעיתונות, לרגע אחד... חדלתי מזה לפני שנים, אבל הייתי אומרת אז שההבדל הוא שכשאני... הייתי כותבת טור לעיתון, ידעתי מה המסר שלי, מה אני רוצה להגיד, ואז השאלה הייתה רק איך, בכמה מילים וכו'. בכתיבת ספרות, אצלי לפחות היא מונעת לרוב על ידי שאלות, לא על ידי מסרים ודאי שלא, אבל אני יכולה ביחס לרוב הספרים שלי לזהות מה הייתה שאלה שהטרידה והטרידה והטרידה אותי זמן ארוך, ובסופו של דבר הביאה לכתיבת ספר, כי הדרך שלי להבין את העולם, ללמוד את העולם, היא דרך סיפורים. כן. הרבה פעמים אני מרגיש שגם יצירת המציאות הספרותית היא איזושהי יכולת, זאת אומרת, לייצר מציאות לצד המציאות, כדי להישאר במציאות. אם קצת הייתי... להישאר במציאות? זאת אומרת, להישאר במציאות. זאת אומרת, הרבה פעמים היצירות הספרותיות מאפשרות לנו גם להישאר בתוך הקיום עצמו. כלומר, מה שיפה לפחות איך שאני תופס את זה, כשאת נשארת בקיום האמיתי, אז את עדיין נשארת בענווה הזו. זאת אומרת, שאני לא באמת יודעת. כן, כן. תראה, אני חושבת שבאמת ספרות עוזרת להבין את המציאות בהרבה מאוד. כן, להבין זה חלק, אני אומר אפילו משהו יותר... לחוש אותה, ויש גם סוג של נחמה, בסוג של אחווה עם... אני מאז 7 באוקטובר בטרגדיות היווניות, וכל אדם מחפש לו מה לקרוא. אני קוראת הרבה דברים אחרים, אבל יש לי מוסד שאני יכולה להמליץ עליו. זה נקרא קריאת בוקר. זה כשאני רק מתעוררת, לפני שאני בודקת חדשות או קוראת משהו אחר, יש ספר שאני מחזיקה ליד המיטה, שהוא רק לקריאת בוקר. ואז אני בזמנו... שנים קראתי ככה תנ"ך שוב ושוב, וקראתי... היה לי איזה רעיון כזה. הומרוס, קראתי את ה... היה לי רעיון לעשות קורס קריאה שנתי. לעשות שנה שלמה, כל שבוע קוראים משהו, אבל... אחת הקבוצות שאני מנחה, מלמדת, היו 2 או 3 שגם במקביל לכתיבה, קראנו את האודיסאה יחד, פרק, קראנו את דון קיחוטה יחד, דברים אחרים.
רגע, אני רוצה לשוב לעוד שאלה. לא, זה רק אם לסגור את העניין, לא לסגור, אבל עוד דבר בעניין הזה, שיש משהו שהוא מחזק בידיעה אתה חלק מאיזו אנושות שעניינים מסוימים מעסיקים אותה כבר מלפני 2,500 ו-3,000 שנה, וכן, איזה זה לייצר מציאות כדי להחזיק את המציאות האמיתית. זאת אומרת, כדי להחזיק את המציאות האמיתית, ולא, לא נהיה קצת קיצוני, אבל לא להשתגע בתוך המציאות האמיתית. אבל בכל אופן, לפחות לי עולה השאלה, אז מה בעצם גורם לך, זאת אומרת, מה את זקוקה כדי לעבור מספר לספר? בכתיבה אני מדבר. כלומר, לא מעט אנשים ששאלתי אותם את השאלה הזאת, אז כל אחד נתן לי את התשובה שלו. אבל הייתי לשמוע מה את צריכה לעבור בספר שכתבת, כדי להניח אותו ולעבור לספר הבא. יכולת לשכוח. זאת אומרת, ספר חדש דורש סוג של יצירת חלל פנוי בפנים. ולהשתחרר מהקולות של הספר הקודם. התברכתי ויש לי היכולת הזו, אני שוכחת ספרים שלי. עכשיו, יש בזה דבר שהוא קשה... זה מדהים, הלוואי והייתי יכול לשכוח בהזמנה. הייתי אין ספור טראומות, אבל נשכחות. זה ביחס לספרים, אני לא שוכחת אנשים בצורה, אבל ספרים כן. עכשיו, זה עולמות שחייתי בהם באופן אינטנסיבי במשך שנתיים אחד, או כל אחד, או זמן אחר, ברמת אכפתיות קיצונית, אחרי פרק זמן אני שוכחת, ואני גם לא קוראת את עצמי אחורה. אני מורידה לפעמים ספרים, כאילו כשספר תורגם, כשיצירה מתורגמת, כשאני צריכה לדבר על, אז אני נדרשת להוריד מהמדף. ואז אני לא אחת מופתעת, כאילו, אני לא זכרתי בדיוק שככה. עלה לי עכשיו רעיון, שיכול להיות שאחת הסיבות שהכתיבה שלך בעיניים כל כך מדויקת, היא בדיוק זה. כי רובנו לא מסוגלים לשכוח כמו שאת שוכחת, ואז יש לכם איזושהי, נקרא לזה כמו קריאה שנייה שהיא כמו קריאה ראשונית מסוימת. עלה לי את זה עכשיו, שזה מין איזושהי עריכה עצמית, בלי שאת שמה לב בכלל, כי יש לזה יכולת לשכוח את מה שכתבת, הלוואי והיה לי את הדבר הזה. את מה שכתבתי, אני באמת שוכחת בקלות. זה מדהים. וזה באמת, יש בזה משהו שהוא מוזר, כי האינטנסיביות שלי בזמן הכתיבה היא רבה מאוד, ואנחנו מדברים על פרקי זמן ממושכים גם שדבר לוקח, אבל אני מרגישה שהשכחה היא חיונית כדי לא לכתוב, שהספר הבא לא יהיה חזרה על אותו הספר. אני כן חושבת שיש דבר שאני לוקחת איתי, זה אחד הדברים נחמדים בכתיבה שמשפרים מיומנויות. זאת אומרת, מיומנויות, אני... לא, אבל אני אחדד אולי את השאלה שלי. נגיד, שאלה את השאלה הזאת את שמעון הדף, או נגיד מתן חרמון, אני פשוט זוכר את התשובות שלהם, או את מתן חרמון, הם אמרו לי את אותו דבר במילים אחרות. נגיד, שמעון אמר לי, אני עד שלא מרגיש שעשיתי איזו קפיצה בהבנה שלי, של המציאות, של הדברים, אני לא מרגיש שיש לי צורך לכתוב ספר חדש. רק כשאני מרגיש שעברתי משהו, בתפיסת המציאות, בהבנה שלי של הדברים, נוצר בי הצורך לכתוב משהו חדש. זה יכול לייצר בי את המוטיבציה, אם נגיד את זה במילים שלך, למחקר החדש הזה שאני רוצה לצאת אליו. אני שואל, כי יש לא מעט סופרים שהם קצת כאילו, הם מספר לספר, מספר לספר, לספר, ואתה כבר מתחיל לזהות איזשהו... אני לא אוהב את הדיבור הזה שאומר על זרם תודעה, אני אף פעם לא מצליח להבין מה זה אומר, אבל נניח, ויש דבר כזה, ואז אתה מזהה כבר שיש פה איזשהו משהו שחוזר על עצמו, ואולי לא חשבו עליו מספיק. זרם תודעה הוא פיקציה ספרותית, הרי אי אפשר לשקף תודעה במילים, באמת התודעה שלנו היא לא רצף של מילים, כך שזאת מין המצאה שהספרות המציאה והחליטה לקרוא לזה זרם תודעה. אפרופו השפה של המקצועות המופשטים שדיברת בהתחלה. תראה, המציאות כנראה מלאה בדברים שבועטים בי ושואלים שאלות, אבל אז התמזל מזלי, ועד היום כל פעם עלה דבר אחר. כן, זה ששוב, אני לא אוהבת את המונח סוגות, זה כי
הכתיבה לא מתחלקת לסוגות, וכשאתה מסתכל על ספרות, באמת על עולם הספרות, איזה סוגה זה דון קיחוטה? זה נחשב הרומן האירופאי הראשון, אבל זה רומן פוסט-מודרני לגמרי. אז אמרתי, האחים קרמזוב, אפשר לתאר אותו. אז אולי ז'אנרים. האחים קרמזוב, איזה ז'אנר זה? אתה יכול להגיד שזה סיפור בלש, כשאלה מי רצח את אבא. אני אומרת שהחלוקה לסוגות היא בעייתית, לפעמים אבל היא מקלה על תקשורת. זאת אומרת, אפשר להגיד באופן כללי, זה עוזר, אני לא שוללת לגמרי. אז תחת אותו שימוש כללי, אני יכולה להגיד שיצא שבאמת כתבתי במה שנקרא סוגות מאוד שונות. נכון. טוב, מגיע לזה, אני גם רוצה להגיע לספרים שלך, אבל אני רוצה לחזור רגע למסע שלך. אז דיברנו על גאל הנערה, גאל שכבר, נניח, כבר הגענו לזה שאת על מה צעירה, מתי אבל את כבר מבינה, טוב, אני, כאילו, הכתיבה הולכת להיות חיי. זה לקח זמן, כשהייתי בסוף תיכון בשמינית, כתבתי איזשהו מחזה שהייתי קשורה אז באיזה קבוצת תיאטרון בירושלים, כתבתי איזה מחזה שעלה, זה היה תיאטרון קטן בירושלים, תיאטרון פרגוד. אוקיי, אני מכיר. והסתרתי, לא דיברתי על זה, לא סיפרתי לאף אחד, ההורים שלי נתקלו בזה במודעה, לוח מודעות בעיר. למה לא סיפרת? מה? למה לא סיפרת? כי עוד לא הייתי שלמה עם כל הדבר, זאת אומרת, עוד לא... אז לא סיפרתי. זהו, ואז עשיתי צבא והלכתי ללמוד BA וצריך מקצוע, והלכתי ללמוד מדעי התנהגות. אגב, תואר שהיה נפלא, מרחיב אופקים. איפה למדת? בבן גוריון, פסיכולוגיה, סוציולוגיה, אנתרופולוגיה. ואז נרשמתי לתואר שני בירושלים, חליתי, והייתי כמה חודשים במיטה, חטפתי צהבת, ולקראת הסוף התחלתי, כדי לשעשע את עצמי, כתבתי מחזמר בשם אגדה חדשה, שהוא היה על נסיכה, הנסיכה רוזמרין, שמתחפשת לגבר בשם הרוזין, ויוצאת בעצמה להרוג את הדרקון. ואז היה איזה צירוף מקרים מופלא מאוד, שעברתי אז לדירת סטודנטים, והשותף שלי היה מוזיקאי מכונן בלתי רגיל, והוא רצה להלחין את השירים, ואיכשהו נהייתה קבוצה, והיא עבדה בתיאטרון ירושלים. בקיצור, המחזה עלה והציג קרוב ל100 הצגות ברחבי הארץ, הוא מאוד הצליח. אז קיבלתי עליו איזה פרס באוניברסיטה, היה אז פרס הארי הרשון, ונירה הראל בעם עובד הציע לי לאבד אותו לסיפור ילדים, ואיבדתי אותו לסיפור, והאמת שוב, אני מסתכלת... אני מסתכל תוך כדי. אני לא תמיד ממש אוהבת את ה... אין לי... זה המהדורה הראשונה. אז זה בעצם הספר הראשון שלך, נכון? זה הראשון, הוא אחר כך הוציאו מהדורות נוספות שלו בלי צבע, כאילו בראשית קריאה. אגדה חדשה שיצאה, אני מסתכל לזה, וואו, 87. כן, שהתחיל כמחזה והפך לספר, וזה הגרסה אני היום מדברות איתי אימהות שאומרות לי, אני גדלתי על זה, ועכשיו אני קוראת את זה לילדה שלי. מי עירה או עיר? איציק רנרטיר, הוא נהדר. אני קצת... אני קצת גאה, בין השאר מפני שהוא הקדים מאוד הוא שנים לפני מולן, הוא שנים לפני באמת זרם של כתיבה פמיניסטית לילדים, וכתבתי אותו באמת בתום לב. אגדה חדשה. מאוחר יותר פנו אליי, ואמרו, אולי תכתבי עוד סיפור פמיניסטי לילדות. ואני לא הייתי מסוגלת, כי מהרגע שזה היה סיפור, זה כבר מסר וספרות מגויסת. זה כל כך מתכתב עם מסע חייך עכשיו שדיברת עליו. מה? זה כל כך מתכתב עם מסע חייך עכשיו שדיברת עליו, כי הרי מה יש פה? יש פה מהלך נקי. מהלך נקי, טהור, של מישהי ששואלת את עצמה שאלות, וכותבת מתוך איזושהי התבוננות פנימית, וברגע שעכשיו שמו לה את גבולות הגזרה, אמרו לה, אולי שתביא עוד משהו פמיניסטי כזה? תודה רבה, אני לא מסוגלת. כן, כן, זה היה, באמת כתבתי את זה
להעסיק את עצמי בחוליים. זאת אומרת, אבל כשכתבת את זה כמחזה, ואחרי זה עיבוד לספר, את ידעת שזה הולך להיות ספר לילדים? אני אגיד משהו על כתיבה לילדים בכלל. אני לא מאמינה בכתיבה מיוחדת למגזר נמוכי הקומה. זה כל ספר ילדים משמעותי שאני מכירה, הוא טוב גם לגדולים. ההפך, יש ספרים שמסווגים כספרי ילדים, ולדעתי הם פשוט לא, עם פיטר פן, ספר קורע לב באופן פיטר פן, פינוקיו, קוסם מארץ עוץ, עליסה בארץ הפלאות. אבל יש, תשמע, בעיניי, מספרות המופת של העולם, זה הספרים של טובה ינסון, גם להמומינים. יש לי על זה סיפור. בעיניי טובה ינסון, אני לא היחידה שאומרת את זה, הייתה צריכה לקבל פרס נובל לספרות, לא רק את פרס אנדרסון. זאת שלפני שנים ישבתי עם אהרון אפלפלד, היה לנו מוסד קבוע במשך שנים רבות, היינו נפגשים כל יום שישי בבוקר, ואז הוא היה קורא, אני הייתי קוראת, והוא לא הכיר את טובה ינסון, והבאתי אחד מספרי המומינים, הוא אמר, תקראי בקול, וקראתי לו פרק. אני זוכרת את הפנים שלו מאירות, הוא באמת היה מאיר בחושך, סיימתי את הפרק, הוא אמר, ככה צריכים לכתוב. עכשיו, אין... אני חושב שיגאל שוורץ עשה את הדוקטורט שלו על אפלפלד, אם אני זוכר נכון. כן, הייתי יכולה לדבר איתך עכשיו שעה, להקדיש את השעה הזו לאפלפלד. אני רוצה להמשיך לספרים שלך. כן. ואז אנחנו מתכוונים קצת לארוחת צהריים ימים, אני הולך כרונולוגית, בסדר? אני מסתכל שאני צריך כרונולוגית. ועכשיו, אני רק אגיד למי שצופה בנו או מאזין לנו, גאל, מה לעשות, יש לה מעל 20 ספרים, אני לא יודע כמה אפילו ספרתי. 18, למה? ושלב זה היה 19 בדרך. אני ספר, יכול להיות, כן, אני מסתכל על ה... בכל מקרה, אנחנו לא נוכל לעבור ספר, אבל אנחנו נרוץ כרונולוגית, ואת תעצרי אותי איפה שנראה לך, איפה שנוח לך, אם תרצי להקריא משהו, להוסיף משהו, לדייק משהו. אז אנחנו עוברים לארוחת צהריים עם אמא, שאין לנו אותו פה, נכון? לא. על מה מדובר? זה יוצא ב-93, נכון? לשאול אותי על שנים, זה כמו לבקש מהחתולים שלי לומר כמה זה 6 ועוד 4. אני מסתכל על הפרשי הזמנים שבין הספר לספר. זה שמעניין, עברו 6 שנים מהספר הראשון. ככה, אחרי אגדה חדשה, אני כתבתי ספר תיעודי על העלייה מברית המועצות לשעבר, שהייתה באותה תקופה, ורק אחרי זה הגעתי באמת לכתיבת סיפורים קצרים, ואז יצאה ארוחת צהריים עם אמא. אגב, היום אני מוצאת את עצמי חוזרת שוב לסיפורים קצרים, באיזו הרגשה שזה דבר... אני אוהבת מאוד סיפורים קצרים, אני גם אוהבת לקרוא. למה? כי סיפור קצר הוא מזוקק מאוד, הוא נקי מאוד, וסיפורים יכול להיות עוצמתי מאוד. אגב, בעיניי הסוג הנעלה באמת זה סיפור קצר ארוך, או הנובלה הקצרה. הינשוף, אני תמיד אומר הינשוף. אתה רוצה לקרוא נובלה טובה? קרא את הינשוף הזה. כי זה סיפורים שהם צריכים את כל העושר שיש ברומן, אבל את הניקיון המוחלט שיש בסיפור קצר. וסיפור קצר צריך לעמוד בקריטריונים מאוד מחמירים כדי שהוא... בכלל, כל דבר שהוא מינימליסטי חייב להיות מדויק. מה? כן. כל אמנות מינימליסטית, בין עיצוב של חדר, ועד לזה כשהוא מינימליסטי, הוא חייב להיות מדויק. אני מאוד משם, בנטייה באהבה שלי, לקח לי שנים ללמוד לפתח טעם גם לסוג של סעודות שלא הכל חייב להיות סושי, וסשימי יכולה להיות... אני תמיד אומר ששני המטבחים האהובים עליי, זה המטבח האיטלקי והמטבח היפני, שהם הפוכים, כי האיטלקי הוא מלא פרטים, והיפני הוא מדויק. אז לקח לי זמן, אבל פיתחתי טעם גם לדבר הזה, לקודש ולאושר, תראה, זה גם מאוד תלוי תקופה ותלוי זמן. אני מוצאת שבתקופה הזו, כמו הרבה אחרים, אין לי... אני צריכה את הסגפנות בכתיבה, אני צריכה כן, ערך תזונתי מרוכז,
אבל יש תקופות שאני יכולה לשבת לסעודות איטיות, לא, אמרת שאת... עם הרבה לא, קולסטרול. גם אמרת שזה מה שאת חייבת, לא רק לכתוב, גם לקרוא. כן. זו הייתה הכוונה. כן, שזה כן. מעניין, כי גם המלאכה של לכתוב סיפור קצר, נכון, זו פרוזה, זה עדיין פרוזה, אבל גם יש שם... זה דבר שצריך ללמוד אותו מעבר. צריך ללמוד אותו מעבר. בוודאי. אנחנו נמשיך. אז אני מחשב נכון, אז איפשהו באמצע שנות ה-30 שלך, את מתגבשת לפחות לסופרת. כלומר, את מבינה שהכתיבה היא מסע חייך. כלומר, זו הדרך שבה בחרת או בחרה בך, תקראי לזה איך שאת רוצה. אחרי 4 או 5 ספרים, העזתי לומר כששאלו אותי מה את עושה, אז הייתי אומרת, אני גם סופרת, אבל זה... איך אני קורא לזה לצאת מהארון בתור סופר, כי אתה עומד מול הראי ואתה אומר, אתה לא יודע מה אני, אני ילד ים אשקלוני שכותב ספר, מה גיא, מה אני? הבת של שולמית, אני סתם מישהי שזה, אני כותב... אני הייתי גם מאוד חשאית בהתחלה, היה יוצא ספר, אז אני לא הייתי מספרת, חשבתי שזה לא מנומס, כאילו... למה? בסדר, אז הוצאתי ספר, למה זה צריך לעניין נשים? לא, אני גם חושב, תשמעי, שבשונה מלא מעט סופרים אחרים, אתה יודע, את בתור גם בת של שולמית, זה מצד אחד זה מדהים, וזה בוודאי פתח, מצד שני זה גם לא פשוט. איך אני מביאה את הקול שלי, ואת החותמת שלי בתוך הטקסט, מבלי, זה גם ציפייה, זה גם, תמיד כשאתה נכנס לנעליים, על פניו, לא אומר שאתה נכנס, תמיד אתה תיכשל. במרכאות אני אומר. וזה גם עדיין להתמיד ולהגיד, רגע, אבל זה הדרך שלי. זאת אומרת, זה אני. יש יתרונות, אמרתי לך שנהניתי מה-BA שלי במדעי התנהגות, אז זכור לי מחקר שלמדנו אז על משפחות שבהם עוסקים באותו מקצוע, אז נגיד יש 2 רופאי רגליים, אבל אז אחד, הם תמיד אומרים, אנחנו לא באמת עוסקים באותו הדבר, כי זה עוסק ברגל ימין והוא עוסק ברגל שמאל. אז אני לא הרגשתי שאני במגרש של אמא שלי, למרות שלכאורה, כן, שתינו באמת אבל עצם, אני חושב על סופרת צעירה, שמתגבשת לכדי סופרת, ואת אמרת את זה בעצמך, שמע, התביישתי, או אפילו הרגשתי שזה מין איזשהו... לא, איך אמרת, שחצנות או... כן, למה צריך לעניין את האנשים? זה כמו... אני חושב שיש משהו שהוא מאוד אמיתי במה שאת אומרת, כי זה בא מתוך... אני גם חייתי בתוך העולם הזה, צמחתי לתוך העולם הזה, אין לי שום צורך שאולי יש לאחרים לצרוח את שמי בכל רם, הנה תראו כתבתי. זה מרתק לראות את הצמיחה הזאת. תראה, קודם כל הדבר... המרכזי מבחינתי תמיד היה כתיבה עצמה, אבל גם, לא יודעת, יש משהו מביך אני למדתי, אני מאוד השתפרתי עם השנים, אני כבר לא מסתירה כשיוצא לי ספר חדש, אבל אין לי, תשמע, אני לא בפייסבוק, אני לא אין לי וואטסאפ, אני לא בפייסבוק, לגייל אין גם וואטסאפ, עזבו פייסבוק. נכון, מה? לא, אני אומר, את אומרת, לא פייסבוק, אין לך וואטסאפ, כאילו שזה דבר הכי בסיסי. דיברנו בתחילת השיחה על הקושי לשמור היום ניקיון דעת, ריכוז, אני צריכה עזרים, אני לא... לא, עזבי, הוואטסאפ יש גם תווי כחול. זה לא רק להיות נגיש כל הזמן, אלא גם אני רוצה לדעת ב100% שקראת את מה שאני... אני לא מבינה איך אנשים שורדים בזה. עכשיו, אני מבינה שיש אנשים שפשוט חייבים מקצועית, אם אתה רופא בבית חולים, אם אתה... זכיתי ואין לי שום צורך מקצועי להיות בקבוצות, אז למה? אז אני ממשיך, אני רץ קצת על הספרים, אז דיברנו על ארוחת צהריים עם אמא, ולאחר מכן הסיפור האמיתי, נכון? יוצא שנה לאחר מכן, 1.5 על הספר? אם את זוכרת. כן, באופן כללי, זה רומן קצר ראשון, אני כן זוכרת, אם דיברנו על זה על שאלה בוערת, אני כן זוכרת מה השאלה שבערה בי, אז זה עם הכל נרטיב. כל השאלה זה רק איך אנחנו מספרים את המציאות, והסיפור מושך את זה לאיזשהו כזה. זה בדיוק מה שדיברנו לפני שהגענו לפה, שאני מרגיש שאנחנו חיים בעולם של נרטיבים. אין כבר אמת.
קפקא וקופיקו זה אותו דבר. כן, אז... והכל נרטיב, והשאלה זה כמה אתה מצדיק את הנרטיב שלך במניפולציות לוגיות של שקל וחצי, לדעתי, ברוב המקרים. אז מושך עד מסתובב סביב הסוגיה שלהם. זה מדהים, כי זה הספר, בעצם הספר השלישי שלך, וכבר את נוגעת במשהו שבדרך כלל לוקח לפחות לסופרים, להתבשל עם עצמם ולגעת בסוגיות המוקות, כבדות האלה. מדהים ומרתק בעיניי. ולאחר מכן, אנחנו שנתיים לאחר מכן, ב-96, אנחנו בתקווה עם... נכון? לא, זה היה קודם תקווה אם נתעקש, הספר התיעודי. למה? לי כתוב פה 96. יכול להיות שהיה פה... אוקיי, מילה וחצי. מה? על הספר, כן. איזה? על תקווה? כן. זה הזכרתי קודם, זה ספר תיעודי על העלייה של שנות ה-90. אוקיי. בשתי מילים, הזמינו ממני מכתב עת אמריקאי תיקון, כתב עת מאוד מאוד שמאלי, סדרה של 2-3 כתבות על העולים, והסתובבתי, שוחחתי, ראיינתי, זה התפרסם שם, כשזה הסתיים, וגם עם מחלוקות לא קטנות עם העורך שם, הרגשתי שיהיה עוד, ופניתי לעם עובד, הייתה לי פשוט הרגשה שזה הדבר הגדול והחשוב שקורה עכשיו. פניתי לעם עובד, והם אמרו, רוצי עם זה, ויצא ספר תיעודי, כאילו המשכתי לי. אז יכול להיות שפה שזה רשום על שנות ההוצאה ולא שנות הכתיבה. לאחר מכן, או קצת לפני זה, כן, אני רואה שיש פה איזה סדר קפיצה, מוזה, גם רומן, כן, אין מה להרחיב עליו, אני רץ עליו שזה, אנחנו מגיעים כבר לשלב, אני חושב אני בטוח שבשלב הזה את כבר יודעת שאת סופרת אותו בפני עצמך, כלומר, נכון? אני לא טועה בהבחנה הזו. כלומר, את מבינה שגם אם אני חובה את היותי סופרת קצת שונה ממה שהכלל, אני עדיין, זה מה שאני עושה בחיי. כלומר, זה מה שאני עושה. בשלב הזה אני כבר יודעת שבאמת אני זקוקה, תלויה בחוט השדרה הזה שמחזיק את הימים של הכתיבה, של העולם ההוא שמעסיק אותי. ואני חושבת שבערך אז יוצא הדרך לגן עדן. הדרך לגן עדן. לפני זה כתוב לי, הבוקר הרגתי איש. נכון, זה קובץ סיפורים, ואז הדרך לגן עדן. רק נגיד שאת רוב הספרים, בטח מסוף שנות ה-90, תחילת שנות ה-2000, יש גם כספרים אלקטרוניים, חלקם זה אני לא בטוחה, אבל אולי... אולי יש. הדרך לגן עדן. כן, מילה וחצי על הספר. זה ספר שהסיפור סביבו, אני חושבת שהוא נחמד, אולי הוא מעניין לאנשים כותבים. הסיפורים שבו כללית מבחינת הסוגה שלהם, זה ספרות לא ריאליסטית, זה ספרות מה שנקרא ספקולטיבית, שלוקחים את המציאות, משנים בפן אחד, ואז רואים מה קורה, בין השאר זה ניסוי חשיבה, כדי להבין מה המשמעות של הפן, של הדבר הזה בחיינו. אני רוצה להגיד את זה בעניין ספרות לא ריאליסטית, אני שנים הייתי חובבת של מדע בדיוני וספרות ספקולטיבית, בשנים שזה היה מאוד לא מקובל עוד בארץ. הייתה קהילה תמיד שהתעסקה מזה, אבל היא הייתה לא גדולה. למה את לא משתמשת במילה פנטזיה? מה? למה את לא משתמשת במילה פנטזיה? גם פנטזיה, כי בגלל האסוציאציות של זה, יש סוגים של פנטזיה, יש פחות חביבים עליי. מכל מקום, תשמע, כשמסתכלים על ספרות עולם או היסטוריה שלה, רוב הספרות הגדולה היא לא ריאליסטית. אז התנ"ך הוא ריאליסטי, האיליאדה היא ריאליסטית. אבל תולדות הספרות הישראלית, להוציא עגנון, הן מאוד מאוד ריאליסטיות, על גבול הריאליזם הסוציאליסטי בשנים. אז עכשיו זה אחרת, אבל אלה היו שנים שבאמת כמעט לא כתבו בארץ כתיבה שהיא איננה ריאליסטית. תקשיבי, זה ממש מתחבר למסע שלך, כי בעצם הרי המהלך, גם בתוך הספר וגם בכלל, נראה כתיבה לא ריאליסטית, או אם תקראי לזה כתיבה פנטסטית, או כתיבה, whatever שנקרא לזה, דיברת קודם, אבל אני לא אוהב את החלוקה לסוגות. עכשיו, זה בדיוק מתכתב עם זה, כי זה הרי לא סוגה, זה אופן מסירה.
בדיוק, אני הרי לרגע לא אופן חשבתי מסירה. כשכתבתי את הסיפורים שכאן, וכעת אכתוב בסוגה בדיוק. עכשיו, הספר הזה כשהוא יצא, היה לו קהל חסידים, אבל מהמעגלים של אנשים שקראו ספרות לא ריאליסטית, הוא נמכר, לימינו נחשב שהוא נמכר מצוין במונחים של היום, אבל אז הוא לא היה הצלחה מסחרית גדולה. ואז הוא התחיל להביא דברים. קודם כל הייתה סדנה ראשונה בארץ, שאסף אשרי ואני הנחנו יחד במשכנות שאננים, לכותבים של מדע בדיוני פנטזיה. ואז התחילו להתגלגל כל מיני התרחשויות אחרות. סיפור אחד מכאן שתורגם מתפרסם בניו יורקר, שזה באמת השמפניה של כותבים לפרסם בניו יורקר, בצדק או שלא בצדק. ואז בעקבות הפרסום בניו יורקר הייתה פנייה מהאולפנים של ברד פיט, והם ביקשו את הזכויות לאיכות. ידעתי שהם קונים כל דבר שמתפרסם בניו יורקר, לא יוצא, קונים זה לא נכון, הם מבקשים זכויות חינם לתקופה. לא מאוד התרגשתי, אבל אני זוכרת שהם התקשרו אליי ודיברו ושלחו את זה לספילברג לקרוא, ואמרו לי שבשבת הוא יקרא את זה, ואני חושבת שבטח אני האדם היחיד בתבל, שניהל מגעים עם האולפנים של ברד פיט, דרך מכונת הפקס של יואל במכולת. כי לא היה לי פקס באותה תקופה, אז הייתי יורדת של יואל לשלוח פקס. זה הספר השמיני שלך, לדעתי את אפילו לא בת 40 כשאת כותבת כל הדברים קורים, נכון? לא לשאול אותי על שנים. לא יודע למה זה מרתק אותי, לכלול 8 ספרים, שכל ספר עוסק בסוגיה עמוקה ולא... ואתה עדיין לא, אתה עוד בשנות ה-30, זה דבר, זה לא, בואי, זה לא מובן מאליו. אז הספר הזה הוא באמת תזכורת לאנשים כותבים שרק לגמור את הסיפור, אותו סיפור נקרא האיטיים שהתפרסם ושהתגלגל לימים לפני כמה שנים, איזושהי בימאית מאוד נחשבת בארצות הברית, עשתה מזה סרט משלה, הפקה די יוקרתית, שני סיפורים אחרים כאן התפרסמו, תורגמו ליפנית, תורגם לסינית. למה אני מספרת את כל זה? רק כדי להגיד שבאמת ספרים, על זה כבר אמרו הקדמונים, יש להם גורלות משלהם. זאת אומרת שספר, אנחנו לא יודעים מה הוא יחולל בהמשך. אני אוסיף על זה עוד משהו שלא הזכרת, בין אם את יודעת ובין אם לא, אני חושב שהוא גם מאוד מאוד השפיע על סופרים צעירים יותר, שהעזו לכתוב בסוגה, או לא נקרא לזה סוגה, אבל באופן המסירה הזה, שהוא לא ריאליסטי, ובאופן מוצהר לא ריאליסטי. כלומר, לא איזשהו מהלך מסתתר, וזה השפיע. תראה, אני חוזרת... אני אומר לך שזה השפיע. אני שמחה, ממש, אני חוזרת כאן לאפלפלד ולסיפור שלו, זה שהוא סיפר פעם כשהוא הגיע לארץ עם כל ההיסטוריה שלו, והגיע לקיבוץ, התוודע לקריאה, ונתנו לו לקרוא את כל הספרות הישראלית, ריאל סוציאליסטית של התקופה. הוא אומר, כמעט היה אבוד לקריאה. הוא אומר, לא הבנתי על מה האנשים האלה כותבים. ואז אחד המורים שלו, איש חכם, נתן לו את קפקא, הכיר לו את קפקא. מה, קראתי את קפקא? אמרתי, סוף סוף מישהו כותב מציאותי. כותב ריאליסטי. ואני חושבת שמה שנקרא ספרות לא ריאליסטית היא הרבה יותר ריאליסטית בהרבה מאוד מקרים מהספרות הריאליסטית שמנסה לכפות כל מיני מנגנוני הסבר על העולם. אני מסכים איתך ואני גם אגיד שיש פה גם עוד מהלך בעיניי נוסף. הרבה פעמים שאתה רואה איזושהי קפיצה, מה זה יומרני, אבל קפיצה אבולוציונית בכתיבה העברית, אז לפני הקפיצה הזו, היו הרבה ניסיונות, שכשאתה קורא אותם, אז אתה מרגיש שזה קצת העתק של ספרות מתורגמת. כן. ויש משהו בתוך הספר, בתוך המהלך בעברית, שהוא נורא נורא צברי, נקרא לזה, במובן הזה שהוא לא איזשהו סוגה או ז'אנר או אופן מסירה שעשה עלייה, ועכשיו רוצה להתרחש בעברית, אבל אתה שומע את המבטא שלו? כן, כן. אז זה לדעתי המהלך אחר, ולכן בעיניי הוא גם השפיע, כי הוא פתח את האפשרויות של סופרים צעירים יותר, מה שנקרא להשתגע עם הטקסט, כלומר ללכת עד הסוף.
תשמע, אני מחזיקה טובה באמת לדורות שניסו את זה. כשהייתי בצבא, הייתי חיילת, ואחד החבר עשה לי מינוי לפנטזיה 2000, היה אז כתב עת שלו. זה היה ניסיונות ראשונים, רוב החומר שם היה מתורגם, והייתי מקבלת את זה לבסיס, זה היה צינור החמצן שלי. אנחנו נמשיך עוד עם הספרים, כי אנחנו לא שמים לב, הזמן רץ, ואנחנו מגיעים לספר הבא, שאהבה נפשי, ידעתי שלא תביא אותו, אבל הייתה לי תחושה שלא תביא אותו. שאהבה נפשי, שגם זכה בפרס ספיר, נכון? כן. 2002, אני זוכר, נכון? 2002, נכון? בשנה כלשהי. שנה כלשהי, תחילת שנות ה-2000. הוא לא כאן, אבל הספר שגם אני קראתי, מילה וחצי על הספר. מילה וחצי. הספר, לא יודעת מאיפה. אני אגש לזה מהזווית של השאלה הבוערת שלפני. אני חושבת שהיו שם שני נושאים שמאוד העסיקו אותי. אחד זה אזור המגע בין אהבה רומנטית לבין חוויה דתית, או בין אהבה לחוויה דתית, הממדים של טרנסצנדנציה שיש בשניהם. ודבר שני, כיוון שהייתי מאוד עסוקה באותן שנים בשאלות פמיניסטיות, הייתה לי שאלה על פמיניזם כמהפכה, באיזה מידה יש לו תביעה על הנשמה, על הנפש. זאת אומרת שזה קצת כמו, האם אנחנו מסתפקים בהתנהגויות ובשינוי מציאתי, או שאנחנו מנסים כאן לברוא במונחים של הציונות אדם חדש או אישה חדשה, כלומר לשנות את כל המערכים הרגשיים, ובגדול אלה היו שתי השאלות, אבל... זה שאלות שאין עד היום לדעתי. אין לי תשובות עליהן. אבל שאלות שצריך לשאול אותן. אני אומרת, אני לא גומרת ספר עם תשובות. אני גומרת ספר עם הבנה טובה יותר של מה אני שואלת. אז תוך כדי תנועה, אני חושבת שאולי הבנתי טוב. זה שאני יכולה... על ההבחנה הזו? זה שאני יכולה לנסח היום שוב את השאלה הזאת, אני מודה על כך לספר. זאת אומרת, התקדמתי עם העלילה ועם נועה ובר ומה קורה לה, ותוך כדי תנועה הבנתי שזאת השאלה. זאת אומרת, האם... זאת אומרת, חידוד השאלה שמעסיקה אותך, היא בעצם ההתרחשות בתום הספר, ולא בהכרח המענה לשאלה עצמה. כן, כן. זה הבנה טובה יותר של השאלה. תראה, המהפכות הגדולות מנסות תמיד לייצר אדם חדש, המהפכה... אני אשאל אותך שאלה במרכאות, צהובה, במרכאות. ואיך הלך לקבל את פרס ספיר? איך זה היה? איך הרגשת? זה משמח. מרתק אותי דווקא לשמוע את גיא עליו. מה? מרתק אותי לשמוע איך את חובה את זה. תשמע, זה משמח, זה עוזר גם בזמנו, זה גם הייתה עזרה כלכלית, שהייתה משמעותית מאוד באותה תקופה. בעקבות פרס ספיר גם הרשיתי לעצמי, בהתחלה חשבתי שלתקופה להפסיק לכתוב לעיתונים, אבל אמרתי שעכשיו, זה עזר לי. אני אגיד משהו על פרסים, תראי, קיבלתי פרסים כאלה ואחרים, אבל כיוון שישבתי גם בלא מעט ועדות שיפוט, אני גם יודעת שפרסים הם באמת סוג של פייס, זה תלוי בהרכב שופטים כזה או אחר, אני יכולה להגיד הרבה על תהליכים ומה קורה בהרכב של שופטים. זה גם הרבה מאוד מזל, זאת אומרת. לא, אני שאלתי, דרך אגב, השאלה שלי הייתה אפילו יותר פשטנית מזו, כי הסתכלתי על המסע אחורה, על אותה ילדה, נערה, על מה שבכלל לא זה, פתאום אני מדמיין אותך מקבלת פרס על יצירה תשיעית או עשירית, לא יודע כמה, ואת כזה, אני מדמיין אותך בעיני רוחי, ואני אומר לעצמי, מעניין מה זה עשה לה, אם זה היה כזה, איזה פאוזה נחמדה, נעימה, וטוב, בואו נחזור למציאות, או, אתה יודע, זה כזה... שוב, אני אומרת, זה א' עזר ברמה המעשית, ובאמת, זה גם עזר לתרגומים, יצא אחר כך תרגום של הספר, גם לאנגלית, גם לאיטלקית, אבל יש צד של פרסים, זה תמיד, יש בהם גם צד של מזל. אגב, כמו כל דבר בחיים שהולך לנו. ברור. ואנחנו נמשיך הלאה. דילגנו על שני ספרי ילדים, אני רואה כאילו כתובים לי בצד בארץ זוללי הבגדים ומסע דוד מקס, נכון? אני מדמיין או שאני... מה? לא, מסע דוד מקס היה מחזה נכון, ובארץ זוללי הבגדים, שגם
דילגנו על זה קצת, אבל נגעת בספרי ילדים. ארץ עוללי הבגדים הוא אוסף של שירים, שהתמה המשותפת, כולם עוסקים בבגדים, אבל כמובן שהם לא עוסקים בבגדים של עצמם, אלא שבגדים מרכזים סביבם נושאים רבים, עניינים רבים שמעסיקים אותנו. זה מעניין שהתחלת לכתוב, למרות שהגדרת את זה שבעינייך, איך אמרת, נמוכי קומה, של לחלק כאילו את הכתיבה רגע, זה ספרות לנמוכי קומה, כלומר ילדים, למי ששומע אותנו, זה בעינייך לא חלוקה נכונה, אבל עדיין מצאת את עצמך בראשית דרכך כותבת לנמוכי קומה, בוא נאמר ככה. ארץ עוללי הבגדים כבר נכתב אחרי שבנותיי נולדו, זה כבר מאוחר יותר, את האגדה החדשה כתבתי. לא הזכרנו את זה באמת. עוד הייתי סטודנטית. רגע, יש לך שתי בנות, נכון? תאומות, כן. שהן בנות כמה? נעמה, אני מכיר כי פעם עבדנו יחד. 33. נכון. אז אני מסתכל, אז מצאת את עצמך כותבת גם בתור אמא צעירה, ואמא זה לא פשוט, בוא'נה, אני אבא לילד בכיתה. אבל בכיתה א' אני ג'נגל בין חושבת שהבנות ממש חינכו אותי לעבודה, זאת אומרת, תראה, כשיש לך אין סוף זמן, קל מאוד לא לעשות כלום, אבל כשיש מטפלת ל5 שעות ביום, ובתוך הזמן הזה צריך להתקלח, לרדת לקניות, להשלים שעה שינה, כי שני באמת מעט מאוד, זה טירונות תאומים, ולהספיק לכתוב, אז לומדים לעבוד. יפה. אז אנחנו נמשיך קצת עם המסע, עם מסע הספרים, אם נקרא לזה. אחרי שהפעם שיש את חיי מלאך, אני לא יודע אם הבאת אותו, לא יודע אם הבאת אותו. כן. לא הבאת? לא. מילה וחצי אם תרצי, לא תרצי, להוסיף משהו. נתקדם, לא, נגיע לאחרונים, כי אנחנו עוד תחנות רבות. כן, והאיש הנכון שיצא ב-2005, ושפת קיר, השקרים האחרונים של הגוף. כן. שווה אולי להביא. אני אגיד מילה על השקרים האחרונים של הגוף, גם מבחינת השאלה. הוא גם תורגם לאנגלית, ודי הצליח. הוא עוסק בנושא שהיה די לא מקובל לגעת בו, אבל הצורך בגמול או בנקמה. ושזה לא בדיוק אותו דבר, גמול או נקמה, אבל התחושה שאי אפשר לשאת את העולם בלי שיש את החיים, בלי שיש שרשע מוחלט בעל גמולו. וזה מין חיפוש מסביב לשאלה הזאת. מעניין אותי, כן, מעניין אותי מה השאלה שהעסיקה אותך. בדיעבד, אני חושבת שזה לא מקרי, כתבתי אותו בזמן, הנושא שם הוא פגיעה מינית והתעללות. כן, שווה להזכיר, ספר מאוד חשוב, בעיניי, ספר שהוא מאוד מאוד חשוב, גם באומץ שבו את ניגשת לעסוק בנושא, כלומר, זה לא עיון, זה ספרותי, אבל מצד שני אין בו הקלות. תראה, באופן מוזר, טוב, אני כתבתי את הספר, אני לא הייתי במודעות לקשר, אבל אני כתבתי את הספר בזמן האינתיפאדה השנייה, גרנו מרכז ירושלים והחלונות רעדו כמה פעמים, אבל הסיפור הוא לכאורה רחוק מזה, הוא לא סיפור ברמה הלאומית או הדתית, אלא משהו אחר לגמרי, אבל שאלת הגמול הציקה לי, שאגב זה מעניין עד כמה השאלה הזו עברה עם השנים כאילו הזכות לעסוק בה עברה אל הקולנוע הנחות. זאת אומרת, כשאתה הולך ומסתכל על סרטים, אתה רואה שאין סוף סרטים שעוסקים בשאלה של נקמה או גמול. והספרות המכובדת התרחקה מהסוגיה הזו כבר שנים, זאת אומרת. יש לי כל כך הרבה מה להגיד לך. בכלל, כל הסוגיות, היא לא רק כל כך, וזה גם מתקשר למה שדיברנו, הסוגיות הבסיסיות האנושיות, כאילו מתוך חשיבות עצמית, הן בכלל נוגעות לנו. לא, זה הכי נוגע לנו. אני אגיד לך משהו שאמרתי לחברה שהייתה במלחמה באמת תחת אש, אמרתי לה, תשמעי, דיברנו קצת על מה כותבים ברשתות, לא על ספרות, ואמרתי לה, תשמעי, אני חושבת שאנשים שאין להם יצר נקם כלשהו, לא נורמלי. הם פגומים. משהו לא בסדר. באותה מידה, פגומים האנשים שחושבים שנקמה זה תוכנית עבודה.
בדיוק. זה אלה ואלה פוגמים. אז זה מה שאני אומר, אם אתה התרחקת מהאנושיות בשם איזושהי נאורות מסוימת, יש פה משהו לא בסדר. אם אתה יודע to control, כאילו לשלוט בדבר הזה, במובן שיש בי את היצרים האלה, יש בי את הדברים האלה, ואני יודע לנהל את הסיטואציה, ולא שהסיטואציה תנהל אותי, כן, אבל אוי ואבוי, אם אתה נותן גם ליצר הנקם לנהל אותך. נכון, זה מה שאני אומר, אם אתה כן. נותן לזה, אבל להגיד, אין לי נקמה, אין לי את התחושה הזאת בכלל, אין בי שנאה, אין בי קנאה, אין בי זה, אז למה אתה כותב על אז זה? השקרים האחרונים של הגוף עניינו באמת בחוסר היכולת לשאת את העולם או את הקיום עד שיש איזשהו גמול לרשע, ששם הוא רשע מזוקק, והוא גם מתעסק קצת בשאלות של כתיבה, לא נרחיב בעניין. אנחנו נרוץ עוד צעד, ולב מתעורר לספר הבא, שאני רואה שכן הבאת אותו, לב מתעורר, כבר יצא באחוזת בית, לדעתי, נכון, אחוזת בית. לב מתעורר, מילה וחצי, אם תרצה להרחיב, אם תרצה להגיד משהו, אם תרצה להקריא משהו. אני עכשיו אומרת, השאלות, אני חושבת שהספר עוסק בשאלה של השתנות, יש לנו מספרת היא אחת ממשפחה שעברה אסון נוראי, ההורים ואחד נהרגו בתאונה, יש אח בכור נערץ, באמת גבר חלומות, שמחזיק את המשפחה ואת האחים הצעירים יותר ודואג להם, ואז בשלב מסוים הוא מתחיל להשתנות, והספר עוסק עד שהוא קם יום אחד ונוטש את כולם. הספר עוסק בשאלה שהעסיקה אותי, אני חושבת, זה השתנות, והיחסים עם אדם שמשתנה, כשזאת שאלה, אני חושבת שהיא משמעותית תמיד בחיים, במובן שאנשים שמזדקנים ועוברים שינוי, אנשים שעוברים בעקבות מחלה, עוברים שינוי, אך כאן גם עובר השתלת לב, אנשים שמשתנים בעקבות מחלה. אבל אם אתה חושב גם על הילד שלך, זאת אומרת, אנחנו מתאהבים בתינוק, והמשך אנחנו, מה בינו ובין בין ה-30, בין ה-40 שנאהב אחר כך, מה הציר שמחזיק את יודעת, אני ממש חווה את זה עכשיו. את ההשתנות. עם הבן שלי, שפתאום אני אומר, מה קורה פה? זה גם רץ לי מהר מדי. כן, כן. רגע, רגע. אז אנחנו נמשיך, כי אנחנו כבר חצים, ואז לאחר מכן את אני לעונה, לא מתבלבלים, ואנשים טועים שאני חושב לא, מילה וחצי תרצי לומר, כי זה כן סיפורים קצרים, אז אולי... יש משהו משותף לסיפורים, זה שהם כתובים כולם בצורה של מה שקרוי המספר הלא אמין, זאת אומרת, יש שם איזשהו גוף ראשון שמישהו מוסר סיפור, והקורא מבין שזה פס לא בדיוק מה שהוא מספר, זאת אומרת, האמת נמצאת בין השורות, והיא אחרת מהמוצהר. בכלל, מספר גוף ראשון לא אמין, זה גם מלאכה שצריך לדייק בה. כי אתה... ליצור מספר לא אמין, זה מהדברים הקשים ביותר. אחת השאלות המעניינות עכשיו על בינה מלאכותית, זה באמת, אני אומרת, בינה מלאכותית לא קוראת סאבטקסט, אז היא מתרמה בקלות על ידי מספר לא אמין, אבל עשיתי כמה ניסיונות וזה מתחיל להשתנות. לא, אני אגיד לך גם למה זה מספר גוף ראשון לא אמין שיהיה אמין, למה הרי זה קשה? כי הספרות היא גם לא רק מה שאתה כותב, אלא גם מה שאתה לא כותב, ואיזה פרט מודע אתה מייצר. עכשיו תחשבי, אתה צריך לכתוב פה כאילו מספר שהוא לא אמין במודע, ובדרך כלל הכוח היא במרווחים ממה שאתה לא מספר, רק פה זה כמעט לא הפוך, אבל פה אתה צריך לשחק עם זה עוד קצת. זה מה שאתה לא מספר, זה מה שאתה חוזר ומצהיר יותר מדי. הומברט מפרט על פני 30 או 40 עמודים, למה זה בסדר לקיים יחסי מין עם קטינה. עכשיו, אני אומרת, אף אדם מעולם לא כתב 30 עמודים כדי להסביר למה הוא הקים בית תמחוי. זאת אומרת, במקום שיש צורך בהסברים רבים כל כך, סימן שהאדם עצמו יודע שמשהו לא בסדר, אחרת לשמה כל המילים. נכון, אבל אחרי זה עוד לעשות זה אמין ספרותית, זאת אומרת שאתה... נותן לו לספר לך, שאתה מבין שהוא מרמה אותך, ואתה נהנה מהרמאות, כי יש פה תוקף ספרותי. יפה, זה מהלך מורכב. ולאחר מכן, נכון, אנחנו מדברים על... כן, הבאתם מיניאטורות. אני רק אראה אותו, סליחה.
יצא במוסד ביאליק. מילה, כן, על מה הספר? זה אוסף של סיפורים מבוססי מקרא. כמובן, אם תרצי להקריא משהו, תרגישי בנוח, כן? כששם אם אני מדברת על השאלה שהטרידה אותי, אז מדובר, זה התעכבות על אחדים מסיפורי המקרא, סביב הדברים שהטרידו אותי בסיפורים. לפעמים הטרדה היא ענקית, כמו בסיפור עקדת יצחק, שמטריד כל אחד. ולפעמים הטרדה היא על סיפור קטן ונקודתי. יש סיפור כאן שנקרא ארון האלוהים, יש קטע, לא יודעת כמה זוכרים אותו, שדוד המלך באיזשהו שלב משליך את ארון האלוהים בביתו של עובד אדום בדרך לירושלים, אחרי שמישהו מת מנגע בארון. אז אני חושבת שהתעכבתי, זה סיפור שמסופר בשני פסוקים. מה זה בן אדם שנתקע עם ארון אלוהים אצלו תקוע בתוך הבית? איך חיים עם הארון הזה בבית? אז זו דוגמה. יש סיפור די ארוך כאן שמתעסק ביוסף מנקודת מבט של יהודה אחיו. סיפור יוסף, אני זוכרת, הוא הטריד אותי מילדות. כיוון שהייתי ילדה קוראת, אני זוכרת שחילקו לנו ספרי תורה בכיתה ב' מקבלים, ואז קיבלתי את הספר, רצתי הביתה, נשכבתי על המיטה והתחלתי לקרוא יופי של ספר, סיפורים טובים. עכשיו, בדיעבד אני לא זוכרת איך כאילו צלחתי, וזה נראה לי מאוד טבעי, סדום ועמורה, הכל נראה לי בסדר. עד שהגעתי לסיפור יוסף, וסיפור יפרד, הוציא אותי מדעתי. זאת אומרת, העובדה לא רק שאביו מפלה אותו, אלא גם אלוהים מפלה אותו. הרי זה כאילו אתה תקרא הארי פוטר מהזווית שדאדלי הוא שמזוכה בכל. זאת אומרת, זה נגד את כל הסכמות שהיו לי, מעניין שזה מה שהטריד אותך. אני חושבת שפשוט ברגע שזה הגיע לסיפור אחים, בשונה מסדום ועמורה, וכדי זה רק אלה היו דברים שלא נגעו בי אישית לעולמות המוכרים לי. ברגע שזה היה סיפור על אחים ותחרות ואפליה, אז זה נגע, ואז אני כל כך כעסתי ששמתי את הספר בצד וחיכיתי שהכיתה תתקדם ותגיע עד ל... בסוף הם לא הרגו אותו. אז אחד הסיפורים כאן נוגע לכעס הקדום שלי סביב הסיפור הזה. שאגב, אני חושבת שהוא סיפור דובר אמת, כי אמת אנושית היא, שלא אחת הילד שהופלה לטובה על ידי הוריו, כן, אחר כך גם הוא מתברך בהמשך החיים, והוא מצליח בהמשך החיים, וכן, זה שהעולם הוא לא פייר, זאת אמת. זאת אומרת, אני אומרת, במובן הזה, המקרא דובר אמת. מעניין. תראה, אנחנו רצים ומדברים, ואנחנו מגיעים לספר האחרון שיצא, אבל כבר הודעת לנו שאת כבר בסיומו של ספר נוסף. ספר האחרון שנקרא חיים, הוא גם כן בעיניים מדהים. תודה. חיים. אם אני זוכר נכון, הוא גם היה מועמד לפרס ספיר, הוא היה בחמישייה. בחמישייה, נכון? עם ביוטופ, שלא שאני מתבלבל. מה? בסוף מישהי... גם... לא זוכר. עופרה... כן, לא זוכר, אבל בעיניי ספר, וואו, יש פה גם... לפחות איך שאני חי, בהתחלה אתה אומר, אוקיי, יש פה איזשהו ניסיון יומרני לדבר עליו, ואז אתה אומר, לא, זה בדיוק להפך. יש פה איזושהי כניסה שהיא... שוב פעם, זה... בהמשך לכל מה שסיפרת, זו שאלה שהעסיקה אותך, ואת מקבלת מענה בתוך הספרות. מילה וחצי שלך על הספר? שני דברים. חיים יש אותו גם לדעתי, או כעותק מוקלט, כספר קולי, לא רק אלקטרוני. כן, מילה וחצי, גיא. שניים מהדברים שהעסיקו אותי תוך כדי כתיבה, אחד, באמת חשבתי, ראיתי בעיני רוחי דמות של אדם עם
מודעות מתמדת למוות, להיותנו בני תמותה, מה זה מחולל. כן. שאין על זה תשובה אחת, כמובן, יכולות להיות מגוון של תשובות, אבל שאלת המודעות למוות היא מהותית כאן בסיפור. הדבר השני היה העניין של כתיבה בגוף ראשון רבים, כתיבה של הספר כתוב בגוף ראשון רבים, ותוך כדי כתיבתו אני בעצמי עברתי תהליך, שגוף ראשון רבים, אני חושבת שזה מרק טוויין שאמר שבגוף ראשון רבים יכול לדבר רק אדם שיש לו פרושים. עכשיו זה נכון, יש משהו מתחכם, מסתתר בגוף ראשון רבים, יומרני, ואגב, זה לא יהיה כלכלן, ספוילר, להגיד שאת הגוף ראשון רבים זה כותב אחד מתוך החבורה, זה מתברר בסוף, אבל כי אין דבר כזה גוף ראשון רבים באמת, תמיד יש מישהו ש... לא, אבל החוויה... אבל תוך כדי כתיבה, התחלתי לכתוב מתוך יחס ראיית כל הבעייתיות של שימוש בגוף ראשון רבים, ותוך כדי כתיבה בהדרגה התחלתי לזהות גם את המקום שבו גוף ראשון רבים הוא אותנטי. שיש אנחנו ויש לו תוקף ויש בו אמיתיות, כיוון שיש כאן איזו חבורה שבה מדובר, ואנחנו זה של החבורה, שיש בזה גם רובד שהוא אמיתי ואין לזלזל בו. נכון, אני חושב שגם התחברתי. ויותר מזה שאנחנו מתפקד כמין גשטלט, זאת אומרת, הזיקה בין הדמויות, זה שכשקסניה עושה כך וכך, היא המופרעת וההרפתקנית, היא עושה את זה בשבילנו, זה החלק שלה. הוא העיף כיסא עליה ומשהו כזה. וכשהוא עסוק בנושא, הוא עסוק בזה בשבילנו, כאילו אנחנו ביחד משלימים את העבודה. דרך אגב, זה משהו מאוד התחברתי, גם אנחנו חבורה של 9 מכיתה א', אבל מה שהתכוונתי, קודם כל השם כבר עושה לך הוא כבר מכניס לך עד לתוך התודעה, אבל למה אמרתי בהתחלה, אתה אומר, היה איזשהו ניסיון יומרני, כי אתה אומר, רגע, איך אפשר להקיף את החיים, גם אם אנחנו נראים בחבורה, ועוד בגוף ראשון רבים, אבל אז אתה מבין, לפחות לי, בתוך החוויה שלי, שזה לא להקיף את החיים, כמו לחוות אותם בתנועה, כלומר, לחוות אותם בתנועה, ובעיניי זה מומלץ מאוד, בוא נאמר, ספר מומלץ. להגיד משהו בהקשר הזה, זה דבר שחשבתי לפני שנים, שבגיל צעיר, חוויית החיים היא מאוד דומה לסיפור קצר, שהוא לרוב, לא תמיד, אבל לרוב הוא סיטואציוני. ואז הרגע הוא העולם כולו. זאת אומרת, אין את האחר כך. אני חושבת שעם השנים באמת מפתחים איזו ראיית עולם שהיא יותר רומניסטית. לא, מאוד פשוט, אתה מבין שאתה... שלהבין שאחרי זה קורה עוד משהו, ואחרי עוד משהו קורה עוד משהו. מסכים איתך, אבל זה לא רק זה. מה מאפיין ילד? שהוא חושב שהוא מרכז העולם. בהוויה שלו הוא מרכז העולם. זאת אומרת שהבן שאומר, אני רוצה גלידה. מבחינתו, העולם נעצר, וכרגע הוא צריך לקבל גלידה. כשאתה מתבגר, לפחות ככה אמור להיות באופן טבעי, אתה מבין שאתה לא מרכז העולם. זה כמו בקיסר האחרון, בסרט, בברטולוצ'י, שכל ילד הוא קיסר. כן, וגם הטוטליות של ילדים. כן. תראי גל, אנחנו מגיעים, אנחנו כבר איזו שעה וחצי מדברים על ספרות, וזה מדהים וכיף, ואני יכול לדבר איתך עוד שעות, אבל אני רוצה עוד ממש לקראת סיום, ככה, אני חושב שאפילו לפני שנדלקו המיקרופונים והמצלמות, ככה דיברנו על הספרות והקוראים, ואם אין מספיק קוראים, ויש מספיק קוראים, וככה הסכמנו על איזושהי נקודה, או חלקנו איזשהו רעיון שאמר, תשמעי, אני לא מקבל את זה, שאולי יש פחות קוראים בעולם באופן כללי, אבל יש מלא קהל צעיר שצמא לקריאה, והקריאה יכולה ומקבלת תפקיד מאוד משמעותי בהתפתחות ובהתבגרות. סתם לשמוע את דעתך על הנושא. תראה, אני קודם כל שומעים הרבה תלונות של אנשים, והילדים שלי לא קוראים. ואז תמיד אני שואלת את השאלה, יש אנשים בגילי, בגילך, שיש להם דימוי עצמי של אנשים קוראים, כי הם קראו הרבה שנים, רק שעכשיו הם לא קוראים. את יודעת, למה שהילדים שלך יקראו אם הם לא רואים אותך בפועל קורא? הם אמורים לדעת שאתה אדם קורא וזה חשוב. אז עכשיו, תראה, ראשית אני חושבת, אני זוכרת שגם הדור שלי התלוננו עלינו שאנחנו לא קוראים די, ושאם אנחנו קוראים, אנחנו לא קוראים את הספרים הנכונים.
בדיוק לפני איזה שבועיים קראתי איזו מסע של אורוול מחוויות של עבודה שלו בחנות ספרים, ספרייה, והוא מדבר על זה שבבוזל מה קוראים היום, ושאנשים באים והם לא מסוגלים לקרוא את ספרות המאה ה-19, כי מבחינתם ג'יין אוסטין ודיקנס זה קשה מדי, אז כבר אורוול התלונן על זה, אבל דורות לפניו התלוננו. אז התלונה היא המשכית. האם יש באמת ירידה במספר הקוראים? אני לא יודעת, נגיד היום בארצות הברית, באירופה, זה מאוד טרנדי, עד כדי כך שאני מבינה שכל מיני כוכבים אמורים לפרסם ספרים ולהצטלם ממה שהם קראו עכשיו. לא, אני מדבר על הזירה שלנו, על העולם הישראלי-עברי. תראה, יש אנשים קוראים, תמיד היו אנשים קוראים, אין לי ציפייה שכולם יקראו. אני כן מאוד נרודניקית, זה כן חשוב לי. אני חושבת שספרים הם חשובים מאוד, מאוד. תרבות הספר היא לא סתם עוד דבר. מה שאנחנו קוראים התרבות עומדת במידה רבה על מה שנקרא תרבות ספר. אני חושבת קראתי לא מזמן קראתי את הספר של אלי שרעבי, ואחד הדברים הנוגעים ללב שם זה, יש להם ספר אחד שמתגלגל שם, ובאמת זה לא התנ"ך, זה לא דנטה, ספר, והם קוראים אותו שוב ושוב, והחשיבות העצומה של הספר, זה שווה את ליבי. נגעת פה בנקודה שאותי לפחות, וזה בדיוק מה שאנחנו מנסים לעשות פה, ואני תמיד אומר את זה כמעט בכל מפגש, שלי מרגיש שקצת התכנסנו בתוך עצמנו, ושכחנו שיש קהל חדש, צעיר יותר, בחוץ, אנחנו מדברים בשם כללי, כן, לא בהכרח את. וחלק מהעניין הוא בדיוק מה שאמרת עכשיו, שהקריאה היא נחלת כולם, והספרים הם עבור כולם, יותר טוב, פחות טוב, מבחינתי זה בכלל כבר לא משנה. הקריאה והספרות היא צריכה לחזור חזרה אל הקהל הראשוני שלה, שזה כולם. הייתה לי פעם פנטזיה, ואפילו פרסמתי על זה מין סיפורון קצר בוויינט לפני שנים, זה להקים קו אדום לאנשים שלא יודעים מה לקרוא עכשיו. ולייעץ להם. עכשיו, הרי זה ההפך של מה שקורה כשאתה נכנס לחנויות הרשתות, ומנסים לדחוף לך איזשהו ספר, כי זה מה שהם קדמים עכשיו. עכשיו, אני אומרת, ספרים זה כמו תרופות הומאופתיות. אין ספר אחד שיפה לכולם באותה שעה. כדי להבין, לשדך בין אדם לספר, אתה צריך להבין מה הוא קרא עד היום, מה מעסיק אותו, איפה מחשבותיו, וליצור התאמה. עכשיו, אני, תלמידים שלי, אני משאילה ספרים כל הזמן, אני משאילה ספרים ממש בשמחה, שלא יעלו אבק על המדף, ילכו לעבוד, אז מסתובבים, אני ספרייה ניידת, זה חשוב, אבל זה תמיד, אני מנסה להתאים, אני מנסה לברר, אני מנסה לשאול, ויש דרכים רבות לעולם הקריאה. גיל, אנחנו לקראת סיום, ואני אשאל אותך מה שאני שואל כולם, מה את מאחלת לעצמך? זה קשה מדי. אפילו פשטני. מה את מאחלת לעצמך, נניח? להחכים בלי הרבה כאב. וואו. להחכים בלי הרבה כאב. לחיים. לחיים.